למה בחרת להיות רופא? אני אוהב את המקצוע, נחשפתי אליו מגיל צעיר, אבא שלי היה רופא, והאמת שלא חשבתי שאני ארצה להיות רופא. בצבא הייתי חובש קרבי, מאוד התחברתי לזה, וזה מה שהוביל אותי לזה, בדיעבד, בחירה נכונה. בחירה נכונה, לא יודע אם בחירה טובה, אבל בחירה נכונה זה בטוח. האמת שאני התחלתי בכלל את המסלול בבחירה של להיות מהנדס. התחלתי לימודים בהנדסת תעשייה וניהול. אחרי שנה פחות או יותר לתוך הלימודים, הבנתי שאני לא רואה את עצמי במקצוע בעתיד. לא חשבתי שאני אקום בבוקר לעבודה ואני מספיק מסופק או מאושר. ולכן החלטתי לעשות שינוי, ועשיתי קצת חושבים עם עצמי מה כן יכול להתאים. אני חושב שברפואה יש המון המון פרמטרים שמתאימים לי באופן אישי, שזה עבודה עם אנשים באופן רציף, הרבה החלטות ודברים משמעותיים שצריכים לעשות, מקצוע עם הרבה ידע, למידה אינסופית, ומאוד מעניין ומסקרן. אני חושב שכל הפרמטרים האלו נותנים, הופכים את המקצוע הזה גם למאוד מיוחד וגם מאוד אטרקטיבי. האהבה שלי לרפואה הייתה בערך מאז שנולדתי, ואין לי רופאים במשפחה, אני פשוט מסיבה לא ברורה. עוד לפני שנולדתי לקרוא הייתי מבקשת מההורים שלי להקריא לי ספרים על גוף האדם, ותמיד סקרן אותי הדברים האלה, ואיפשהו בתיכון הבנתי שזה לא תחביב, שזה באמת מה שאני רוצה לעשות בחיים. העולם הזה של רפואה, של גוף האדם, של להבין מה קורה ואיך מרפאים, זה מרתק בעיניי, זה תחום יפהפה. בחרתי להיות רופאה כי אני באמת לא חושבת שיש עבורי סיפוק יותר גדול מלעזור למישהו אחר. זה המקצוע שאני חושב שהכי מתאים לי, זה לגעת באנשים, זה לעשות שינוי ולעזור בצורה מקסימלית שאפשר. אני את הדרך שלי לא התחלתי בתור רופא. שירתתי ביחידת 669 בצבא, שם יש הרבה סביב הרפואה, וזה משהו שהוא ככה מאוד דיבר אליי, אבל החלטתי שלא ללכת בכיוון, התחלתי לימודי משפטים, ובאיזשהו שלב הבנתי שזה לא בשבילי, ועשיתי מעבר בגיל יחסית מאוחר, והחלטתי שאני רוצה ללמוד רפואה. היום אני יכול להגיד בדיעבד באמת שזו הייתה ההחלטה הכי טובה שעשיתי. גם להיות רופא, גם ההתמחות שבחרתי. באמת, הבחירה הייתה משהו, לא רק מעבר לרצון, לעזור ולטפל, שהיא ברורה, משהו מאוד עמוק, משהו שהגיע מהלב, איזושהי תחושה כזאת שזה הייעוד שלי, שזה מה שאני רוצה אחרי שבחרתי כבר במשהו אחר. וזה דרש לא מעט מאמצים לעזוב הכל וללכת בדרך חדשה, ובדיעבד זה היה באמת הדבר הכי טוב שיכלתי לעשות. האמת שהתשובה היא הכי בנאלית לדעתי שיכולה להיות, כי רציתי להיות בן אדם שתמיד יכול לעזור. תודה רבה.